המשק הישראלי. במקום בו נמצאים האנשים שמשפיעים על הכלכלה הישראלית, כותרות רעשניות אין דבר מתבקש. כמו בכל שנה, השיח התמקד בכלכלת ישראל והשפעות מבחוץ. אולם השנה, ההשפעות החיצוניות הפכו מדיגות פי כמה. מוצאים את עצמנו באופן ממש מוזר, מתפללים לשלומה הכלכלי של אירופה ואחדותה, כי אם אירופה תתרסק כלכלית וגוש היורו יתפורר, פירושו של דבר 5-10 שנות מיתון ובעיות כלכליות קשות באירופה, אבל גם בעולם כולו. בתגובה לסערה שפוקדת את גוש האירו, שטייניץ גילה כי יוצא מחר להודו בראש משלחת כלכלית, שמטרתה להפחית את התלות של הייצוא הישראלי בכלכלות המערב הדוחות. למרות בשורות האיוב, גם הן לא הצליחו להשתיק את שרידי המחאה החברתית בעולם. העוני בישראל הצטמצם בשנת 2010 והפערים התחילו להצטמק. אלה עובדות. שטייניץ בתגובה שידר עסקים כרגיל, אחרי הכל ההפרעות מהסוג הזה הוא כבר רגיל. אבל הדבר הבא, לא בטוח שהוא הכין את עצמו מראש. איך אומרים, זרק לו כפפה, זרקתי לו אותה פעם אחת ועוד פעם, הנה בפעם השלישית. אם תקלוט את כל עובדי הקבלן במדינת ישראל פנימה, תקבל גמישות ניהולית מוחלטת. כך שהטיעון הזה נופל מעיקרו. הגענו למצב שהודענו היום לבית הדין, אנחנו במבוי סתום, אנחנו מבקשים דיון אצל נשיאת בית הדין הארצי לעבודה במטרה לחדש את השביתה, לא כמטרה, אלא כאמצעי. אנחנו מוכנים לשפר באופן משמעותי את שכרם של עובדי הניקיון והשירותים והשמירה בישראל. שטייניץ מבטיח, אבל איני לא מתרשם. המפתח לפתרון תלוי בכסף, יותר ממה שהאוצר מוכן לשאת ולתת לגביו. ובעוד הם מתווכחים, יש מי שמוכן להמשיך ולספק פתרונות בחלקת האלוהים שלו. היום בונים כ-45,000 התחלות בנייה בשנה, כשב-2008 היינו ב-30,000. וכשנכנסתי לתפקיד היינו ב-32,000. בעצם הגידול בהתחלות הבנייה זה הדבר המשפיע ביותר על הורדת מחירי הדירות. למרות תקוותיו של השר אטיאס, פרמטרים רבים תלויים בירידת מחירי הדירות. החשש העיקרי הוא שנוכח הירידה במחירים, קבלנים יפסיקו לבנות וייצרו מחסור בהיצע, מה שיוביל שוב להתייקרות. את זה הוא כרגע לא לוקח בחשבון, כי בכל זאת דרוש אי אחד של שפיות בתוך המים הסוערים אליהם מתקדמת בין היתר גם כלכלת ישראל.